שלום לכם, כאן אלי לפיד, אני מזמין אתכם לשעה עם זמרת נפלאה, קוראים לה אראלה בר, ואני מאוד שמח לארח אותה, כאן באולפן בתל אביב. שלום אראלה. שלום, שלום. מה זה, הנה את, הגעת. כן, הגעתי. אחרי 12 שנה של חיזורים. מדויק. נכון? מדויק. נכון. כי אני זוכר שאת הטלפון שלך נתן לי יהוד מנור. זכרונו לברכה. בחודש ציינו 11 שנים למותו, אז זה בטח היה לפני זה. וואו. באותה תקופה לא רצית לדבר, נכון? נכון. על מה שהיה. נכון. והנה זה משתנה. כן, זה השתנה פתאום בשנה האחרונה. לא ראיתי את עצמי כחלק יותר מהתעשייה. לא הרגשתי צורך או סיבה מיוחדת לבוא ולדבר על משהו שכבר עשיתי, כן? ונהניתי מפרטיות. ועכשיו? ועכשיו יש איזושהי פתיחות יותר גדולה, אפשר לומר. לקראת סוף התוכנית, אנחנו, יש לנו סקופ. שהוא? אני לא יכול לגלות. אוקיי. את יודעת, אבל המאזינים צריכים לחכות לזה. אוקיי. אנחנו, נתן רמז, שיר מאוד ידוע, שאת הביצוע המקורי לשיר הזה. עד לכאן, בסדר, כן. אוקיי. שלוש נקודות גדולות. תגידי, גדלת בבית מוזיקלי? בית מוזיקלי, אבל רק מהצד של אימא. סבא שלי היה מאוד מוזיקלי, ניגן באופן אוטודידקטי בהמון כלים. כן. ואימא שלי הייתה ונותרה זמרת, אבל בארון. כן? זאת אומרת, שרה... כן, כן, קול מצוין. איזה מוזיקה שמעת כשהיית ילדה? שמעתי מוזיקה דרום אמריקאית, כי הייתי בדרום אמריקה 4 שנים כילדה. אבא היה איש מוסד, כן. איש מוסד בכיר, ונשלחנו למקסיקו סיטי, ושם גם נחשפתי למוזיקה אמריקאית מן הסתם. פעם ראשונה ששמעתי את דיאן וורוויק, שאלתי את אמא שלי, מי זאת? אז היא אמרה לי, טוב, תקשיבי, זאת אחת הגדולות היום בארצות הברית. כן. ולימים, אתה יודע, וויטני יוסטון הלכה בעקבותיה. כן. אחר כך, באפריקה, אתה יודע, נחשפתי למוזיקה אפריקאית. זאת אומרת, נדדתם ארץ לארץ? מקונטיננט לקונטיננט, כן, יבשת. זאת אומרת, היו לו משימות. היו לו משימות, ואנחנו נגררנו, כן, בתוך המזוודה שלו. אז אנחנו נגיע לשיר יושבת נגיע, המזוודה. נגיע, נגיע, כן. שהוא כן. אוטוביוגרפי? כן, קצת, לגמרי. כן? איפה נולדת? אני נולדתי באלג'יר. כן? כן. אני נולדתי באלג'יר כי אבי היה בשליחות שם. כן. הוא הגיע לשם מה שהגיע, ו... אמרו לו, תשמע, יש איזושהי יהודייה בעמדת מפתח מאוד חשובה למוסד. כן. היא מחלקת אישורי נשיאת נשק, אישורים לזרים, אישורי שהייה, ודרכונים מן הסתם. תיכנס, תכיר אותה, תיצור את הקשר טוב, זה יעזור למוסד. בסוף זה יעזור גם לך. והם התאהבו, כן. ואת נולדת אחרי שנה. והיא עשתה דברים נוראים, אמא שלי. מה כאילו, זאת אומרת? היא עשתה המון דברים עבור המוסד, והמון פעמים חשבנו על זה שאלמלא היא לא נתפסה, כי הרבה פעמים היא הייתה מאוד קרובה לזה, ייתכן מאוד שהיא הייתה סוג של פולארד. טוב, אנחנו מגיעים לדי-ג'יי הראשון שהקלטת בגיל 16. פה או בארץ, או נכון? או 15. הייתי תיכוניסטית ירוקה. כן, למדת פה, פה בארץ? בארץ? כן? כן, למדתי באליאנס ברמת אביב. זאת אומרת, היו לכם גם תקופות שהייתם פה בארץ. כן, כי היינו נוסעים לשנתיים, 3-4, חוזרים לפה לעוד איזה שנתיים. כל פעם שהיינו חוזרים לפה, העברית שלי לא הייתה משהו, ממש. כל פעם זה היה בשפה אחרת. חיי נדודים... ומצד שני, ספגת השפעות של כל מיני ארצות ומוזיקה מכל העולם. כן. נכון? זה נהיה בלנד. כן. כן. אז איך זה הגיע לדי-ג'יי ראשון? רצית להקליט? עוד לא הגעתי לזה אפילו לחשוב על להקליט. בוא נשים את זה על השולחן. אני ידעת שאת אוהבת לשיר. ידעתי שאני מוזיקלית, כן. הבנתי פחות או יותר שיש לי איזשהו כלי בגרון.
לא ידעתי לאמוד את זה, עד כמה זה טוב, עד כמה השמיעה שלי טובה. ארגז הכלים שלי היה עדיין בגילוי, בגילוי עצמי, כלומר. אז כן? מגילה אותך. אני אפילו לא זוכרת איך זה היה, אבל שני חבר'ה הרבה יותר בוגרים ממני, אני, לפני צבא קצת, הגיעו אליי הביתה, אני לא זוכרת אפילו איך ומה ומו, וסיפרו לי שהם כותבים איזשהו מחזמר. על דוד, יש שם תפקיד של אישה, והם רוצים שאני אשיר את זה. אז אמרתי, אוקיי, תשמיעו לי את זה. שמעתי, ביקשו שאני אשיר, ואז קבעו לי תאריך לאולפן. כן? כן. אז בואי נשמע את השיר קודם, כי דיברנו די הרבה, ותכף נמשיך, אחריו. מילים של רענן דהרי והלחנו של שוקי אלון. איך קוראים לשיר? הוא לי אמר. דוד המלך. לבת שבע. אני אישה שנשואה ויש לי בעל שאוהב אבל יש מלא שעושה מה שהוא רק חושב הוא לי אמר עלי למעלה אז מה יכולתי לעשות אם הוא הכל מילוי רצון שלו זה להמשיך לחיות לי אמר אותך ראיתי כשאת מתרחצת על הגר חשבתי שנחמד יהיה אם את תבואי ונעשה לנו שמחה שכנינה לא יכולתי לסרב את גופותינו למשל בשמן זית לחש לי שאני אבל אותי, כן הוא אותי כל כך אהב. וואו, זאת את. הילדה שבי, כן. ואיך הרגשת באולפן? זאת אומרת, היה פלייבק קודם? מישהו הכין לך פלייבק? כן, זה, אתה יודע, הכינו פלייבק. אני באתי, שרתי, וזה היה בסיגמה דאז, ביפו. כן. מי היה טכנאי? מי שקליט אותי זה היה הבעלים של סיגמה. כן, יהודה זיתוני. אוקיי. ואחרי הקלטה, הוא ניגש אליי ואמר לי... ילדה. את ילדונת, כן, אבל אני מצפה לראות אותך עוד 4 שנים, הוא חשב מהר. כן? עוד 4 שנים בתעשייה, זה לא יכול להיות אחרת. כן, אני זוכרת. יש פה איזה ניצנים של הבטחה. קצת, כן, ילדה. היית להקה צבאית? בצבא, כן, בצבא הייתי בלהקה צבאית, קודם כל נפרדתי מהוריי שנסעו שוב לשליחות, הייתי חיילת בודדה. כן, נשארת לבד? מבחירה, כן, נמאס לי. אני פשוט... באתי והודעתי בבית ש... no more. זה קשה להסתובב. שפה אחרת, אנשים כן, אחרים. כן, אני מאסתי בזה. האמת שמאסתי בזה מאוד. זאת מלחמת הישרדות, אי אפשר לקרוא לזה משהו אחר. זה מאמץ גדול. ורציתי כבר את התוואי שלי, והיו לי תוכניות, ורציתי לי פשוט להקות שורשים כמו שצריך. היית בלהקה צבאית? הייתי בלהקה צבאית. הייתי אמורה להיות בלהקה צבאית בחיל האוויר, אבל... קרו כל מיני דברים,
רפול נכנס לתמונה, הוא כביכול פרק את הלהקות, הפך את זה למקהלת צהל, שהייתה מופיעה בתקסים, אולי איזה 6-7 פעמים בשנה, אבל תפקדנו כלהקה צבאית לכל דבר, שבוע דרום, שבוע צפון, הייתי סולנית, תקופה יפה. כן, והקלטתם? לא, לא היה תקציב. לא היה תקציב, אבל תפקדנו כמו כל להקה צבאית. ואז השתחררת ו... השתחררתי. זאת התחלה שאתה לא בדיוק יודע מה אתה רוצה. אתה לא ממש מפוקס. כל מה שרציתי זה לעסוק במוזיקה. לא היה כמו היום ריאליטי, מריאליטי. ואת הכל אתה צריך לעשות בעיפות, מה שנקרא, לעשות את הדרך שלך. ועשיתי אודישן למחזמר שנקרא חיידק במה, על פי הקורוס ליין הידוע. והתקבלתי, וזה יחזיק מעמד כמה חודשים. אחרי זה הגיע אברהם אחד, מחזמר על אברהם, שרה, הגר, ישמעי. בחיידק במה יש הקלטות? יכול להיות. טוב, אנחנו נחפש לקראת התוכנית הבאה. כן. מי שהיה שם זה היה ריק סיני, ריק יגאל, ועוד טובים ורבים. מי כתב? דני ליטאי ו... בני נגרי? בני נגרי. משם גילו אותך? כן, זה היה סיפור אחד, בוא נגיד, המצחיקים, מדהימים, לא סגורה, כי הייתה פרימירה וכל ה-who's and who's הגיעו. ועליתי על הבמה במערכה השנייה, פתחתי אותה, ואז לא היו לא מדונה ולא נק מייקים, היו, אתה יודע, מיקרופונים עם חוטים, והגר במדבר... מסתבכת עם החוטים. כן, מסתבך. ונופלת, כן, חופשי. ומשתתחת על הבמה. בפרימיירה. בפרימיירה, כן. אני עוד לפני שפתחתי את הפה. זאת אומרת, הייתה מקהלה מאחוריי, הם שרו את האינטרו. באמת. ואני משתתחת כמו גדולה על הבמה. ומישהו התלהב מזה. ותקשיב, אני התחלתי לצחוק. כאילו, לא ידעו שאני צוחקת, אבל אני... לא, אני אמרתי לזה, זה לא יכול לקרוא לי. זה לא אמיתי הדבר הזה. ולקח לי זמן להירגע, כי אני צחקנית גדולה, ואחרי התקף הזה אמרתי, טוב, נו, זהו, זה פרימיירה, זה בלתי אפשרי. באותו זמן, לא ידעתי, אבל אמא שלי הייתה בפאניקה, ואז היא אומרת לאבא שלי, יציק, הבת שלנו נפלה. הם היו באולם? מה, לא, את לא מבינה, גר במדבר, היא הייתה שחוטה, היא צמאה, לא היה לה מים. היא עשתה את זה בכוונה. כן. זה חלק מהתפקיד. בדיוק. ומכאן עבר בשלום הכל וזה, ואז ירדתי לחדר הלבשה, מישהו דופק לי בדלת, אני פותחת, יש איזשהו בן אדם זר, שלום, מציג את עצמו, אני מפיק ב-CBS. אהה. אמיר, כן? הוא אומר לי, אני רוצה להחתים אותך. אהה. ראית פה? לא יודעת מה להגיד. ראית את זה טבעי? לא, לא, אני, לא, לא, אני חושבת שזו בדיחה, אני הרי לפני שנייה השתתחתי, לפני שנייה אני באתי את ההכרה, אני פשוט... שמתי את היד ככה על הרצפה והסתרתי את התקף צחוק שלי, זה נראה לי הזוי, כן. אחרי שבוע חתמתי. כן? כן. על מה חותמים? חוזה. מה זה אומר? זה אומר שחברת תקליטים שמה את יהבה עליך, משקיעה הרבה כסף. רוצה לך תקליטים? כן. אז בואי נשמע קודם את אברהם אחד, את השיר שלך מאברהם אחד, ואחרי זה נמשיך. כמה זמן לא שמעת את זה? הרבה שנים. רק לאחד, ואותו רק אותו אוהב לעד, ולא נתונה אהבתי הלילה. הלילה הזה הוא יהיה כולו שלי. כן, הלילה הזה, אברהם, תסחבי משנתו תרם כאן. תינה רק לדודי כן,
זה מחירה של מסירות הלילה הלילה הזה יש שכר לסבלנות כן הלילה הזה אברהם מעיינות יפקו בדרכם בדמותם ובצלמם של חווה ושל אדם כך אני ואתה כן, שרת גבוה. כן, הוא בני נגרי חצוף, הוא ניצל את כל הרגיסטר פה, כן. לא חס עליי, כן. כן, הוא... הוא ידוע הוא בזה. הוא אהב, כן, כן גם בעת תקרני כן. שחור. נכון, נכון. כמה זמרים הושפזו. הרופא אמר להם לשתוק חודש. עמדתי בזה, עמדתי. כן, ערב כמה ערב, כמה ערב ערבים ערב. היו כאלה? זה החזיק מעמד משהו כמו חצי שנה לדעתי, ואני כבר, הראש שלי היה עסוק בתקליט הראשון שלי. איסוף חומרים, מי כן. המפיק המוזיקלי, מה יהיה שם. ומה זה השיר הזה, אניטה וחואן? וואו, דיברנו על זה שהוכתמתי, נכון? כן. אני חיפשתי מפיק מוזיקלי שיבין את הראש שלי, שיהיה לו איזשהו בלנד גם... של מוזיקה שהיא גם עם טאץ' אמריקאי, וגם עם שורשים מפה, ושמתי עין על אבנר, הכרתי את אבנר, הוא ניגן במחזמר דרך אגב, באברהם אחד. אהה, כן, פסנתר. כן, הקלידים, הוא בזמנו הוציא את פרמיירה, וחשבתי שהוא מאוד יתאים לי. היה לו 14 אוקטבות, אם יוני נכון, רכטר, נכון. שנות ה-70. קודם כל, שכנעתי את אמירה, ואחר כך ניסינו לשכנע את חברת התקליטים, כי הם לא כל כך היו בטוחים. למה? כי הוא, היה לו תו תקן של מאוד איכותי, בן אדם מאוד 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 מוכשר ובדיוק, וחששו שזה too much. נורא התעקשתי, האמת, ו... ואז הם עשו, בדיעבד, כן? הם עשו איזשהו בלון ניסוי. אמיר בא ואמר לי שחברת התקליטים הוציאה עכשיו תקליט אוסף, שירי אהבה, וששמורה לי רצועה אחת. איזה שיר ישראלי בא לך? אז אמרתי ישר, אניטה וחואן, זה היה שיר מאוד אהוב עליי. כן. אז ישבתי עם אבנר ואמרתי לו, בואו נפצח את זה אחרת. נשאר בתחום הקלאסי, אבל נעשה אותו קצת חשוף מבחינה אינסטרומנטלית, והקלטנו אותו, וקיבלנו את ברכת הדרך. למרות שאבנר קנר עשה גם עיבודים לאריק איינשטיין. נכון. עיבודים קלאסיים. נכון. מה שכנע אותם דווקא בעיבוד הזה? זה תהליך. זה צריך להפיק איזה שהם ניצנים של בשורה, והם העריכו את זה. זה... שיר ישן על אניטה וחואן גבוה סבי הזמן והשושן פרח עם החוכים הם שייכים עכשיו למלאכים אניטה לחואן חיכתה אך הוא אחר לכתוב את רימוני אהבתה קביעי שפתיה הוא עוד לא שתה פתאום הקיץ תם אך לא איתם סיפור אהבתה שיר ושייך לחלומות שיש לאנשים שאחרו לפרוח באוויר שלא למדו את שפת האוהבים ההם שלא נולדו בזמן
אבל איזו עניתה מחייכת בלבבה, אותו חואן, אותה האהבה, פתאום הקיץ תם, אך לא איתם סיפור אהבתם. אבל איזו עניתה מחייכת בלבבה, אותו חואן, אותה האהבה, פתאום הקיץ תם, אך לא איתם סיפור אהבתם. יפה. תודה רבה. זה שכנע את חברת התקליטים שאבנר קנר יכול להיות גם בחור רציני. מסחרי. מסחרי. לא יותר מדי מתוחכם. הם זרמו, בוא נגיד ככה. Okay. הם זרמו. אבל זה לא ממש היה הכיוון של התקליט הראשון. לא, לא ממש לא. קצת פאנקי יותר. הרבה יותר פאנקי פה. זה רחוק מזה, כן. כן, ההצהרה הייתה שזה הולך להיות באמת עם ניחוח פאנקי אמריקאי. ואיך אספתם חומר? זה התחיל בהרבה מקרים ממנגינות ששמעתי אצל אבנר, ואז פנינו לאהוד. מנור. נכון, שאנחנו מנור. שאנחנו מקליטים באולפן על שמו. נכון, אני רואה את התמונה שלו כן. פה. כן. מישה, גם מישה סגל חבר, הוא היה בארצות הברית אז. כן. הוא גם שלח שירים, אפילו נפגשתי איתו איזו. יש שירים שלו באלבום? כן, יש שירים שלו באלבום. נפגשתי איתו פגישה חטופה בארץ. ברוב המקרים זה באמת הגיע ממנגינות. הגיע אז הנה אחד מהם, הבולט, אני חושב שהכי מוכר, זה רק באגדות. זה מזכיר לי את אולי הבטיח של הנצח? אולי. יש פה גם נצח. אולי. נכון? יש פה גם נצח, שרק באגדות יש. שאין אותו נצח. בחיים. כן.
נצח יש רק באגדות. כך אומרים. כן, ואיזה גרוב. כן, זה היה נועז. חצוצות אמיתיות, נכון? הכל אמיתי. זה היה נועז, נועז. מה זאת אומרת נועז? לא היו דברים כאלה. זה... היה לזה ניחוח של סטילי דן. כן. היה לזה גרוב... מתי כספי שמעתי אותו. גם, שר ברקע. שר, נכון, קולות, נכון? קולות, נכון? יחד עם גלי יתרי. אה, כן, גם גלי? כן. אה. כן. נחמד. תענוג. יפה. אז איך היו התגובות לאלבום הזה? קראו לו כתיפה, אני חושב. נכון, קראו לו כתיפה. כן. נורא התלהבו ממנו. הרדיו אף על זה. כן, ניגנו הרבה. אף על זה, חופשי. אה. כי זה היה משהו אחר, זה צעד כמה צעדים קדימה, הרבה צעדים קדימה. זה הביא לפה משהו, סאונד שלא היה פה. כן. גרוב שלא היה פה, ראש שלא היה פה, ואפו על זה. אז כמה זמן לקח בין האלבום הראשון לשני? לדעתי 3 שנים, משהו כזה. כן? או 2.5, משהו כזה. ומה כן. היה באמצע ביניהם? ביניהם, אתה יודע, הופעות, איסוף חומרים. אני עשיתי לדעתי את התואר הראשון שלי, סיימתי. ב? במוזיקה. כן? כן. ומה רצה ממך הנרי ברטר? בזמן שהייתי סטודנטית, אז כבר התחלתי לעשות ג'ינגלים. אהה. כן, וככה מימנתי את הלימודים שלי ואת חיי, וגם עשיתי המון המון קולות רקע לזמרים בארץ, כן. שזה היה תענוג צרוף. בקיצור, במסגרת הג'ינגלים, אז עבדתי גם עם הנרי ברטר, ואז הוא אמר לי, תשמעי, יש לי עדיין קשרים בצרפת, ונורא בא לי שתקליטי משהו. כן. לשם. בצרפתית. כן. ואת דוברת השפה. ואני קצת דוברת את השפה, כן. אתה זוכר ש... נולדת באלג'יר, אבל... בדיוק. רק שנה היית שם. יש לי דרכון צרפתי, סליחה, אין על זה ויכוח. כן. נכון. ואמרתי לו, מה, עזוב, וזה, אני עסוקה עכשיו עם דברים שלי בארץ, מה אתה רוצה מחיי וכאלה. והוא אמר לי, היה איזה יום אחד ככה, שהוא נורא התעקש, אמר לי, בואי, בואי, תשמעי משהו שיכול להתאים לך, וזה, שמעתי, אמרתי לו, טוב. בוא נעשה את זה בשביל הפן, לא ממש לקחתי את זה ברצינות, אבל נהניתי. אנחנו השגנו את ההקלטה הצרפתית שלך. את מאמינה? המאזינים צריכים להאמין שזאת אני. הזמן עובר, קוראים לשיר הזה, אל טרופס. הראל הבר בצרפתית, מה קרה עם זה? לא עבדנו על זה. זה... Il y a des choses à leur place, des poissons dans les nasses, des cafés dans les tasses, des rêveurs qui revassent. Et le temps passe, et le temps passe. Du monde à la terrasse, des filles devant la glace, des gens qui vous agacent. Et le temps passe, et le temps passe. Il y a des cœurs qu'on place, des plages à marée basse, des repères et des traces, l'orage qui menace. Et le temps passe, et le temps passe. Pa-pa-da-pa-pa-da-pa, et le temps passe. Et le temps passe. Pa-pa-da-pa-pa-da-pa.
גולדה ברקע גם. כן. הגיע התקליט השני. היו ציפיות ממנו? בתקליט השני, אני כדרכם של אומנים, חיפשתי גבולות אחרים, חיפשתי חומרים אחרים, חיפשתי טריטוריה אחרת שלי. ככה נכנסתי לאיזה מין הרפתקה כזאת אחרת, מבחינה מוזיקלית. כן, ואז הייתי עם מיכאל תפוח, והייתי ינטה בהמון הפקות, ואיכשהו נזרק השם של מיקי גבריאלוב. בתור מפיק. נכון. והוא כתב, יחד עם מאיר גולדברג, נכון. את טנגו האחרון, סקובידו. בדיוק. ו... גם את נעמי. נעמי, על מי את חולמת עכשיו? נעמי כתב מאיר גולדברג, אבל נתן כהן הלחין. כן. בדיוק. דרך אגב, יש לו קאבר. של אריק איינשטיין. נכון. לא סתם קאבר. לא סתם, כן, נכון. אני מצאתי את המילים באיזושהי מחברת מקומטת של מאיר גולדברג. וחשבתי, מי יכול להביא את הטקסט הזה ככה בתפארתו? והיחיד שעלה לי בראש זה היה נתן כהן, הוא היה גם חבר טוב. העברתי לו את המילים, הוא כתב את זה, הבנתי שנורא מהר, הוא השמיע לי את זה והתעלפתי על זה. על מי את חולמת עכשיו, נעמי? תגידי על מי? כל פנסי החוצות אדומים, את רצה בחוץ, תורייך פרומים, האיש שנתן לך לבכות בימים, מעסיק בלילות את מחלק הסמים. על מי את חולמת עכשיו, נעמי? על מי את חולמת עכשיו? עיני הרקיע דומים, הים מפוחד, הכלבים זועמים, האיש שכבש את ליבך תמים, עובר בכבישים במכונית בלי בלמים. על מי את חולמת עכשיו, נעמי? הם בתי יתומים, תריסים וגפים, קירות מאיימים. האיש שנתת לו את כל החיים, נותן את חייו בקרבות אלימים. רצים לצידך ברחוב עירומים, האיש שהיה לך שבור מבפנים, אחרי נפילה שכזאת לא קמים. על מי את חולמת עכשיו? באלבום הזה היו הרבה מאוד להיטים. נכון. כמעט כל שיר הוא שמע ברדיו הרבה, נכון? כן, הרדיו... פרגן לך. פרגן, כן, מאוד, נכון. זה לא היה מובן מאליו. יש פה שני שירים מאוד יפים שדני רובס כתב לך. נכון. שבעצם אותו הכרת, ואברהם אחד הוא ניגן גיטרה. כן, כן. ושיר אהבה ישן הוא ניגן גיטרה, נכון, בהקלטה שלך, נכון? נכון, נכון. וביקש ממנו שיכתוב? כן, אמרתי לו, רציתי שיר ממנו, בסוף נהיו שניים.
נורא יפים שניהם, דרך אגב. תודה, תודה. דני, שפו. ואז הוא הגיע אליי הביתה, על מה את רוצה לשיר? אז אמרתי לו, על החיים הנודד. שלי, על המזוודה הזאת שנסחבתי את כל החיים. היהודיה הנודדת. כן. אלא, אנחנו שמענו אותך בצרפתית, ועכשיו אנחנו נשמע אותך באנגלית גם. באנגלית? כן. אוקיי, דבר איתי, דבר מה איתי. מה זה? על מה, למה אתה מכוון? מה? מה שרת באנגלית? לא יודעת. את גם יודעת לשיר באנגלית, לא? לא יודעת.
מה זאת אומרת? אתה מתקיל אותי פה. מה, זה הפתעה כאילו? חציו באנגלית וחציו ביידיש. אוקיי. אוקיי, זהו. עכשיו, אוקיי, עניינים חמים. אוקיי, הבנתי אותך. אוקיי, אז אתה מדבר איתי על שיר ששרתי עם אתי אנקרי. כן. נכון? ביידיש. ביידיש. וקצת באנגלית. קצת באנגלית. נכון. את התוכנית, ביידיש זה נשמע יותר טוב. אהה. אני זוכר משהו כזה, בגלי צהל. בדיוק. אחותנו הצעירה. בדיוק. מיטב האומנים התגייסו, באמת, מהשורה הראשונה, ועשינו איזשהו ככה כבוד לשפה. וזאת הייתה הזדמנות גם נהדרת לעשות איזשהו שיתוף פעולה עם אתי, שעדיין לא הכירו אותה, הייתה בתחילת דרכה, וידעתי שהיא הבחורה המוכשרת. וזהו, ועשינו את זה. ביי מיר ביסטוס שיין. Ich will dir sagen, ich bleich zu hören, als liebes mir dein Liebe erklären. Wenn dir jetzt mit die Augen, wollt ich mit dir geflogen, wie die will sagt mich nicht. In wenn die host a bissel es sechel, in wenn die weiß dein Nari schon schmeichel. Wenn die kannst werden, da bist du viel gar nicht jener, sag ich, du sag mich nicht. Bei mir bist du schön, bei mir hast du heim, bei mir bist du einer auf der Welt. Bei mir bist du schön, bei mir hast du heim, bei mir bist du teierer von Geld. Viel Scheine Inglach habe schon gewollt nehmen mich, noch wie sie alle uns gleich lieben, ob ich nur dich. Bei mir bist du schön, please let me explain. Bei mir bist du schön, means that your grandfather. By mir bist du schön, again I'll explain. It means you're the fairest in the land. I could say bella, bella, even say wunderbar. Each language only helps me tell you how grand you are. I've tried to explain, by me bist du schön. So kiss me and say you understand. By me bist du schön. It's such an old refrain, and yet I should explain. It means I am begging for your hand. Fira, fira. Bei mir bist du schön, bei mir hast du heim, bei mir bist du einer auf der Welt. Bei mir bist du schön, bei mir hast du heim, so kiss me and say you understand. So kiss me and say you understand. Da-da-da-da-da, da-da-da-da-da, da-da-da-da-da-da-da. Yeah! וואו. כיף. שרתם ביידיש. לגמרי. וקולות. הכל. רפי קטישסון עשה את העיבוד. תשמעי, הגענו לסקופ שלנו. אבל לפני כן, תספרי לנו למה בעצם עזבתי את המקצוע הזה. אוקיי, יש לך זמן? אנחנו נדחה את החדשות. בסדר. חזרתי מאיזושהי הופעה מאוד גדולה בצפון, עם הנגנים שלי במיניבוס שלנו, וככה כולם נרדמו, ואני התעוררתי באיזה שעה, ככה לקראת בוקר, ואמרתי, לא, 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 זה לא יכול להיות, החיים האלה, זה לא, זה חיי צוענים,
זה חיים על הדרכים, זה לא חיים, עכשיו זה nicely כזה, זה cool, זה מגניב, וזה וזה, אבל עוד כמה שנים זה יהיה פתטי. יש פג תוקף על המקצוע הזה, והמקצוע הזה הוא בעיקר שייך לעולם של הצעירים, והמחיר הוא כבד, ולא אהבתי את הצהוב, ולא אהבתי את האגו הזה של ה-24-7, של אומנים שזה פשוט, זה עולם צר. זה היה עולם צר עבורי. אני חיפשתי גם עולמות אחרים. אבל יש זמרות שמחזיקות מעמד ושרות. וואו, על כף יד אחת. אין הרבה. אין הרבה. אנשים חולמים ועושים הכל כדי להתפרסם. אנשים, נכון, אבל יש כאלה כמוני שמרגישים מוצר על מדף, איזשהו מותג כזה, שמה להם ולזה. איפה את היום? אני מאז פשוט פרשתי לטובת כמה עניינים. פרשתי לטובת מיתוג תאגידי עסקי. מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר למתג תאגידים גדולים, כמו חברות תעופה גדולות, ולקוחות פחות גדולים. כן. אני גם כותבת ב-NRG. כן? כן, מאמרים. באיזה נושאים? פוליטיקה, חברתי, בכל נושא שהוא כרגע מונח על שולחן השיח הציבורי. כן. או החדשותי. ובנוסף. כן. גם למדתי אימון, קואוצ'ינג, אז אני גם מאמנת אישית, זוגית, משפחתית ועסקית. יפה, אנחנו כן. נקבע תור. בבקשה. אוקיי. חכה, נפתח יומן. אז כן, אז שלם עיסוקיי. ומשפחה גם, נכון? וגם, יש לי שני ילדים גדולים, כן. בן 22, בת 20. המוזיקה הייתה צרה עבורי. סורי. כן, זה רק הפריע, נכון? לא, זה היה כיף, באותה תקופה. זה מילה, זה, אתה יודע, נגעתי בייעוד הזה, שככה נורא רציתי אותו איזושהי תקופה, ואחר כך זה לא הספיק. כן, הבנת שהחלום הוא קצת שונה, נכון? כן, זה לא הספיק לי. לא סיפק אותי. אוקיי, הגענו לסקופ שלנו. אוקיי. להפתעה שאנחנו הכנו... הפתעונת. הפתעה גדולה לדעתי. את המילים כתב מאיר גולדברג, ואת הלחן כתבה קורין הלל. איך הגעת לשיר הזה? שוב, טקסטים זרוקים כזה אצל מאיר גולדברג. דפדפת לו במחברת? בדיוק. כן. כן, ואמרתי לו, בוא נע, תביא את הטקסט הזה, זה כאילו, הוא פנוי להובלה, הוא אומר לתרוע, זה מקומט, ברור שכן. זה היה אחרי כבר האלבום השני. כן, כן. לקראת האלבום השלישי. לקראת האלבום השלישי, בדיוק, ולקחתי את השיר, ואז שוב אמרתי, אוקיי, מי יכול לעשות עבודה פה טובה וזה, ועלה לי השם קורין הלל, והבאתי לה את הטקסט, והיא הלחינה. ומי עשה את העיבוד? אני באותו זמן עבדתי עם ירון בחר, שהיה מפיק של התקליט, אבל זה, אי אפשר לקרוא לזה תקליט. זה... כי אני גנזתי אותו. כן. זה היה מין... ניסיונות כאלה. ניסיונות כאלה, ושירה שהיא לא... כן. אבל יש שם שיר שנקרא בנגלדש, מאוד יפה. נכון, שאני כתבתי את המילים. ומי נכון. ילחין? וירון בחר ילחין, כן. כן. בגדול, כל הכפירה שלי בעולם הזה של השואו ביזנס, כבר הבשילה באיזשהו טיימינג לא מוצלח, תוך כדי עבודה על התקליט השלישי. אני קמתי וביקשתי לרדת מהרכבת הדוהרת, וגנסתי את התקליט. אז הנה, אנחנו הצלחנו להגיע אליו. אוקיי. זו הזדמנות להודות לאסף ברוש, שאת גילית לו שיש דבר כזה. הוא הצליח להשיג את ההקלטה הזאת. נכון. מגיע לו קרדיט. לגמרי. כן, אבל לא פרסמתי. צריך לזכור. כן, כן, זה נגנז. אני פשוט החלטתי שזהו, ואמרתי לקורין... קחי אותו. החזרת אותו לה. בדיוק. הביתה. היא עשתה מזה... כן. שמחתי בשבילה מאוד. כן. כן. הראל, אני רוצה להודות לך שהגעת... אני מודה לך. לאולפן. תודה רבה. וסיפרת את הסיפור המרתק שלך. תודה. תודה גם לאופר עונן, ותודה לכם על ההזונה. שמרו על עצמכם, כאן אלי לפיד. הראל הבר, הביצוע המקורי לזן אדיר.
ניצן נדיר. תודה שוב. פרלה. לקירות הבתים ורוב הזמן מתביישים בגופנו, מסתתרים בארון הבגדים. אנחנו נמלטים ממסיבה משוגעת, נדחקים לסירות משוטים. כל יבשה היא ספינה שטובעת, שחופרים באדמה מקלטים. אנחנו זנדיר, ציפור משונה, החלומות באוויר, הראש באדמה. אנחנו מרמים בעיקר את עצמנו, לא עיוורים אבל לא מביטים, ולא ברור מה נשאיר אחרינו מלבד רשימה של פחדים. אנחנו זנדים, ציפור משונה, החלומות באוויר, הראש באדמה. אנחנו זנדים, ציפור משונה, החלומות באוויר, ורוב הזמן מתביישים בגופנו, מסתתרים בארון הבגדים. אנחנו נמנעים מלהביט בעצמנו, מסתבכים בדברים הפשוטים, נותנים שמות לחרדות שהמצאנו, כי בסוף כולנו מתים.